המוזיקה שציפית לשמוע, אה? זה בטח מזכיר לך שאוטוטו יוסי מתחתן ותצטרך לאסוף כסף מהחברים למסיבת הרווקים. ציוט! הורידו את אפליקציית פייבוקס, איסוף כסף קבוצתי, ויאללה לחגיגות! איזה כיף, אני כל כך מתרגש בשביל בני הזוג. אני לא מכיר אותם, אבל אני בא לחתונה, אני אוהב חתונות, אני אוהב שמחות. אז אני שמח אותי, אומרים שהסיכוי הכי טוב למצוא בחורה זה בחתונה. יאשר.